האולפן הפתוח, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו בעוד תוכנית עמוסה בנושאים מעניינים שעל סדר היום, נגיף הקורונה. רק אתמול ממש כאן בתוכנית אמרנו שככל הנראה תוך כמה ימים נגיע ליותר מ-2500 נדבקים, והנה, אפילו לא עברו 24 שעות, וכבר אנחנו על 2800, יותר מ-2800 נדבקים בנגיף הקורונה הקטלני. שוב, עשרות נפטרים, לא עלינו. וגם בנוסף לנגיף הקורונה, יש הרבה התרחשויות פוליטיות, כל מיני דיווחים כאלה ואחרים. זאת ועוד, הכל כאן היום באולפן הפתוח. ארז צדוק, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. אז אתה מגיע לפה היום מחייך ומאושר, תכף גם איתך נדבר על כל מיני סוגיות כלכליות מאוד מעניינות. יוסי פוקס, פרשננו הפוליטי, המשפטי, סליחה, אני כבר בחצי עין פה על יוסלה. אתה גם כמובן נדבר איתך היום על התיקונים, כנראה בכתב האישום, בתיק 4000, על הדרישה מול הפרקליטות ב-1000 ו-2000. יוסלה ברגמן, ערב טוב. ערב טוב. אתה באת חזק היום פוליטי, תכף תיתן לנו את כל מה שאתה יודע. אחד האנשים באמת שיותר מבינים בפוליטיקה הישראלית. אז אנחנו מתחילים כמובן עם נגיף הקורונה. אז הגענו ל-2800 נדבקים. על פי מה שהממשלה החליטה שלא להחליט לפני למעלה משבועיים, למעשה זה השלב שבו אנחנו צריכים לעבור לריסון מהודק. מה זה ריסון מהודק? יסגרו קצת עסקים, יעבירו כל מיני תלמידים בערים על פי צבע מסוים ללמידה מהבית, שורה תחתונה, עדיין לא נכנסים לסגר, עדיין לא באמת הולכים להפחית תחלואה. ארז, אני רוצה דווקא להתחיל איתך. ויודע מה, לפני כן אני רוצה אותך חצי דקה בתוך כתבה ששידרנו, ככה אולי באמת נוכל להבות על בסיס הנתונים. בואו נראה אותה. נתוני התחלואה בנגיף הקורונה מוסיפים לטפס גם היום. 2,878 חולי קורונה חדשים הובחנו ביממה החולפת, הנתון הגבוה מאז חודש אוקטובר האחרון. אם המספרים הללו יחזרו על עצמם בימים הקרובים, ישראל תיכנס לריסון מהודק. ראש הממשלה נתניהו מאמין שניתן למנוע את הצעדים הקשים, לא נותר אלא לקוות שהתחלואה אכן תהיה בשליטה. עם הגעת החיסונים לישראל, כבר רואים את האור בקצה המנהרה. ארז, כן. חיסונים, אור בקצה מנהרה, לבינתיים אנחנו בתוך מערה חשוכה. תשמע, לא מערה חשוכה, קודם כל, תראה, כל מה חיסונים שקשור לתחלואה. כן, כל מה שקשור לתחלואה, כן, גם, שוב, אני תמיד מסתכל על הקורונה יחסית לעולם, כי אין מה לעשות, אנחנו נמצאים במשבר כזה, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו מתנהגים יחסית לאחרים, גם בתחלואה של קורונה, גם חס וחלילה במוות, וגם בכלכלה, בכל הפרמטרים האלה, אנחנו הרבה יותר טובים מהעולם. אז יש לנו טענות נגד הממשלה, ויש לנו טענות על התפקוד, ועדיין בתוצאות אנחנו מהטובים בעולם, ואת זה אנשים צריכים לדעת, אין מה לעשות. מדינת ישראל, עם כל חוסר התפקוד של הממשלה המנופחת הזאת, ועם כל המכשלות שמנסים לשים לממשלה, גם הציבור, גם הפוליטיקאים מהאופוזיציה, חלק מהם לפחות, בתוצאות, במבחן התוצאה, בסוף, בשורה התחתונה, מדינת ישראל מהטובות בעולם בהתמודדות בקורונה. כן. גם בתחלואה, גם בכלכלה. יוסי. תראה, מבחינתי, אני, כמו שפתחת, באמת, יש פה איזה מצב מוזר. יש באמת אור בקצה המנהרה, והאור מתקרב, כי עכשיו גם הודיעו שגם החיסונים של מודרנה יגיעו קודם. זאת אומרת, ייתכן שעד חודש מרץ יחוסנו מיליונים. כן. זאת אומרת, אנחנו נתחיל לראות את היציאה. מצד שני, באמת, התחלואה עולה. אני לא רואה פתרון יותר יעיל מריסון מודק בשלב הזה. במשפט אחד, אני חושב שהבעיה הכי גדולה של הממשלה הייתה שבממשלת קיליים הזאת, שמלכתחילה הולדה באמת בטעות, כל אחד משך לכיוון אחר. וכשאתה לא יכול לנהל בכזה משבר, ראית שהתנהלה ממשלה יותר טוב, כשהייתה ממשלת מעבר, מאשר בממשלת קיליים הזאת. כן, יוסלה. אני אומר דבר אחד, נכון שאנחנו רואים כן סוג של אור בקצה המנהרה, אבל זה לא אומר שאנחנו לעצמנו, אנחנו עדיין צריכים להקפיד, כמו שהקפדנו עד היום, אפילו יותר, כדי שלא נגיע למצב של סגר שלישי, שזה מאוד אפשרי, מה שזה נראה, שאנחנו הולכים לקראת סגר שלישי, או סגר כאילו יותר, משהו יותר עדין, אבל לא משנה, זה לא אומר בגלל שהחיסונים אמורים להתחיל, אמורים, כבר הגיעו חלק, או שאמורים להגיע עוד, ואנשים התחילו להתחסן, לא אומר שאנחנו צריכים
לזלזל כן. בקורונה. בימים האחרונים שהתפרצו תחלואה גם במגזר החרדי, נכון. ולפי דיווחים אנחנו שומעים שהממונה על הקורונה במגזר החרדי, האלוף רוני נומה, למעשה טוען שגם עלולה להיות תמותה גבוהה באותו מגזר. מה אתה שומע? לא שמעתי מדויק על זה, אבל במידה שיש גם על המגזר החרדי, כמו שאר האזרחים פה במדינה, צריכים להקפיד ולא לזלזל בשום משהו מינורי אפילו בהוראות של משרד הבריאות. לא משנה בגלל שאתה חרדי, או גם בגלל שאתה חרדי. בקיצור, אסור להיכנס לשעננות בשל העובדה שיש אור בקצה המנהרה. צריך להיום להקפיד עדיין בצורה מחמירה, ולקוות לראות אור בקצה. ארז, קבינט הקורונה לא מתכנס. ישיבת הממשלה נדחית כבר בפעם השלישית או הרביעית, בשבועיים האחרונים. אז עושה רושם שהממשלה הזאת, שככל הנראה, הולכת לבחירות חדשות, היא תישאר ממשלת מעבר, הכנסת תתפרק, ואני חושב שכבר בתוך קמפיין בחירות, אם הם עכשיו עדיין לא התפרקו ויש איזשהו סיכוי שלו, אז מה יהיה בתוך קמפיין שהם יתחרו אחד בשני, איך הם ימשיכו לנהל את המדינה? יש שלושה אנשים שמנהלים את המדינה היום, זה ראש הממשלה בנימין נתניהו, שר האוצר ישראל כץ, ושר הבריאות יולי אדלשטיין. הם האנשים שמנהלים את המדינה, הם האנשים שמנהלים את משבר הקורונה. אני לא רואה מה עושים שרים אחרים, אני לא רואה מה עושה שר החוץ, אין לו עבודה, בנימין נתניהו כן, שר החוץ. כן, אבל יש החלטות ממשלה. לצערי שר המשפטים אגב, עושה אחר בין הזקים. כן, יש... בנימין נתניהו שר הביטחון, לא, גם ארז, שר החוץ. יש החלטות כאילו... ממשלתיות שממשלה נדרשת להעביר בפורום נכון. הזה. נכון. זאת אומרת שכמובן שמי שנקבת בשמם הם בחוד החנית במלחמה בנגיף הקורונה, אבל בסופו של דבר הם מביאים את זה להחלטות ממשלה, וחצי מממשלת ישראל הנוכחית נכון. נמצאת בידיו של בני גנץ, של כחול לבן. נכון, והיא לא מתפקדת. אבל תראה, למזלנו במרכאות כפולות, חלק מהמשרדים, כמו משרד התיירות, משרדים אחרים, אין להם מה לעשות, אין להם עבודה, ממילא. השרים שם לא עושים כלום. השר גם התפטר, כי הוא לא עשה כלום ממילא. חלק מהשרים לא עושים כלום, שר החוץ לא עושה כלום. הרבה משרדים לא מתפקדים בגלל המצב עצמו. הבעיה העיקרית של אין ממשלה, של המצב של אין ממשלה, זה עניין התקציב. ואת יודע מה? פה ניצלנו, גם במרכאות כפולות, בגלל הקורונה. אם לא הייתה הקורונה, היינו צריכים לעבוד על תקציב של שנה שעברה. 1/12 כל חודש. בגלל הקורונה, היועץ המשפטי לממשלה מאפשר כבר שנה להביא תקציבים מיוחדים, שנקראים כאילו תקציבי קורונה, כן. וזה מאפשר לממשלה לתפקד ולמערכת הפיננסית הכללית, כן. לתפקד למרות שאין תקציב, וגם שנה הבאה אם לא יהיה תקציב עדיין. בהמשך אנחנו נדבר בהרחבה. זה לא טוב, כן. אבל זה לא הכי נורא בעולם. נדבר רק כך בהרחבה, יוסי, סוגיות משפטיות גם שנדרשות בכל מה שקשור להתמודדות בנגיף הקורונה. עושה רושם שכמו שארז אמר, אולי יש שלושה אנשים שמובילים את המלחמה, אבל הייעוץ המשפטי לא אחת תוקע את הדברים, כמו למשל היום עם חוק איכוני השבק שנופל. נכון, זה לא רק הייעוץ במלחמה. הוכח שהוא עוזר להתמודדות במלחמה הזאת. אז אני אומר כך, אנחנו רגילים באופן כללי שהייעוץ המשפטי, מלוא כל הארץ משפט פה, שם רגליים לכל מיני מהלכים של הממשלה, זה לא דבר חדש. דווקא בסיפור של הקורונה, זה לא היה כל הזמן, ראינו, זה לא רק תמיד היה בייעוץ המשפטי, ראינו כל הזמן מאבק בין הוועדה של הקורונה בכנסת, וככה היא בנתה את עצמה, שאשא ביטון, שכל החלטת ממשלה שלובתה בייעוץ המשפטי, היא בעצם לא קיבלה את זה. אני חושב שפה המאבקים, ואני חוזר למה שפתחתי, יש לך ממשלת קיליים וכל אחד מושך לכיוון אחר, אי אפשר לקבל החלטות, וגם כשמתקבלות החלטות, תוך 24 שעות הן משתנות. והציבור באמת יוצא מדעתו. בעניין הזה חייבים לומר, הציבור לא מצליח להבין, הוא לא מבין את ההחלטות, ועד שהוא לומד אותם, הן מתבטלות. כן, ללא ספק. ואנחנו רוצים לעבור לנושא הבא. העניין הפוליטי במדינת ישראל, כמובן, עדיין על סדר היום. והיום בעצם לשאלות כתבים אמנם, אבל הכנסת הודיעה באופן רשמי, הייעוץ המשפטי בכנסת, שאם לא יעבירו תקציב עד יום שלישי, ה-22 ל-12 למניינם, עד חצות, הכנסת בעצם מתפזרת. אז כל מי שחשב שאולי הוא ייהנה מהכנסת המפוארת עוד 24 שעות ליום רביעי, אז מסתבר שלא. ומה שנקרא דוחק השעה, יוסי, אני רוצה דווקא להתחיל איתך, מה הסיכוי שביום שלישי זה לא יהיה היום האחרון של הכנסת ה-23? בוא נתחיל כך. יש שקט מתוח בין הליכוד לכחול לבן. לא שומעים כאילו, לא שומעים, אין מעלומות אחד נגד השני.
יש פה שני אפשרויות. או שפשוט מיצו ופשוט מחכים, יאללה, שהכנסת תתבזר, פשוט אין לנו כבר כוח לריב, אנחנו רחוקים מדי מבחירות, או שלהפך יש פה פשרה שמתחת, כאילו, אבל אפילו במידה שיש פשרה, אין הרבה זמן כדי שהפשרה תתממש, כדי שיוכלו לממש את הפשרה, וגם מצד שני, יש לנו עוד דבר, שכחול לבן, האם כל כחול לבן תסכים לפשרה, והאם כחול לבן תתפצל. כן. זה גם נתון, ובפרט שהיום הורידו עוד יום, שזה לא ברביעי בחצות, רק בשלישי בחצות, הזמן הפשרה ממש מצטמצם, אם אנחנו לא נראה, לא רוצה להגיד בשעות הקרובות, אבל ממש תוך 24 שעות מחר בלילה נוכל לדעת כבר בוודאות האם הולכים לבחירות או לא. אתה אומר כבר לפני סוף השבוע. אני אוסיף על זה רק אולי משפט גם בהקשר המשפטי של הפוליטי. מה שקורה זה, הרי לפי החוק הקיים שתוקן אז, שאם עד ה-23 בדצמבר, לא משנה 22, אז הכנסת מתפזרת, אותה דחייה לתקציב 2020, דבר אחד היום הוא ברור. אין אפשרות ואין זמן להעביר תקציב 2020 עד המועד הנקוב. זה בלתי אפשרי. אז לכאורה אתה יכול לומר שהכנסת 100% מתפזרת, אבל זה לא המצב. כי אפשר להשיג רוב לדחות את זה שוב. אפשר להשיג רוב לדחות את הדדליין. תאריך, נכון. אממה, ופה הקשר המשפטי לפוליטי, לא ברור אם יושגו הידיים הנדרשות לדחייה. כי מה קרה? המון היום... גם שהיו בתוך הממשלה, מכחול לבן ושזולגים לשר, יש להם אינטרס ללכת לבחירות. ולכן בכלל לא בטוח שיושג רוב לדחות את הדדליין. אני לא יודע אם יש להם כל כך אינטרס ללכת לבחירות, אתה יודע, זה הכל על קירי תרנגולת. לא, זה ברור, זה ברור שהם התעסקו, אבל אני מדבר איתך מבחינת... לא, כחול לבן כמפלגה, אין, כל אחד מבין, היא לא קיימת בבחירות הבאות. אבל אותם פרסונות, ככה זה נראה, אותם פרסונות, שכמו שאני אומר, זולגים לשר, הם מבחינתם יש להם סוס חדש שאפשר ללכת אחריו. ולכן פה לא בטוח איך הם יצביעו. וזה הבנתי, זה נעלם גדול. כן, תשמע, קודם כל, אתה יודע, בוא נזכיר רק, כשאנחנו מדברים על שר ועל בנט ועל כחול לבן, אורלי לוי קיבלה 8 מנדטים כשהכריזה שהיא רצה במפלגה לבד. בבחירות האחרונות, לא, לפני האחרונות, פייגלין קיבל זהות, קיבלה 7 מנדטים. 7 מנדטים בסקרים, עוצמה יהודית 5 מנדטים. זאת אומרת, הסקרים האלה... או שהם, או שאנשים משקרים בסקרים, ואנשים אמרו גם, הרי אנשי שמאל אמרו שהם משקרים בסקרים, שהם נותנים למפלגות ימין את הכל, כדי שהימין יהיה שענן ויפסיד בבחירות. הסקרים היום לא שווים כלום. עכשיו תראה, אתה לוקח את בנט, 22 מנדטים, שר נכנס, בנט יורד ל-13, עכשיו... מה זה המפלגה של גדעון סער? אתה יודע, המפלגה של ימינה, לימינה יש אידיאולוגיה, יש לה תכנים, תוכניות עבודה, הכל. זה גם אידיאולוגיה היום בישראל, כן. זאת האידיאולוגיה היחידה של סער, רק לא ביבי. אתה צודק, זה דקה על הפרסומות. זה עזור. ארז, אני רק בנקודה הזאת רוצה לומר, אני מקבל את מה שאתה אומר, המרחק בין הסקרים למציאות תמיד הוא גדול, הוא עשוי להיות גם כך. אני רוצה לומר דבר אחד, סער התיישב היום על משבצת דומה לכחול לבן בסיבוב הראשון. וזה אומר מרכז וימינה של רק לא ביבי. כן. כמו שהוא אומר לך, היום זה נהיה אידיאולוגיה. אבל לא, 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 זהו, זהו, סליחה, סיימנו. אני חושב שבסופו של דבר, כחול לבן ממש לא היו מרכז וימינה, הם היו מרכז ושמאלה, והיום הם גם סוג של... אין מרכז, מפלגת שמאל, שורה תחתונה. זאת האמת. מיד לאחר הפסקת פרסומות, אנחנו נמשיך עדיין בסוגיות הפוליטיות. יכול להיות שאפילו איזשהו דיווח מעניין. לכו תדעו, תשארו איתנו, תכף חוזרים. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו עדיין עם הסוגיה הפוליטית שבסופו של דבר עתידה להתפוצץ כבר בימים הקרובים, ואולי שוב נלך לקלפיות. ארז, אתה ככה בהפסקת פרסומות כאן אמרת דבר מעניין, אתה רוצה לשתף אותנו, את הצופים? מה מהם? שלא שמעו, רק אני שמעתי ויוסי ויוסלה. אמרתי הרבה דברים, מה מהם? בסוגיה כמובן הפוליטית של הערכתך, גדעון סער וימינה יקבלו מספר חד ספרתי של מנדטים. חד ספרתי של מנדטים, אני חושב שהרוב לדעתי ילך לליכוד, אני חושב שהליכוד יהיה מאוד חזק בבחירות הקרובות, אני חושב שכל מה שמתגלה היום על משפטי נתניהו ישפיע מאוד על המצביעים. אני חושב שהתוצאות הטובות של הכלכלה ישפיעו על המצביעים, החיסונים ישפיעו על המצביעים. בסך הכל נתניהו עשה כמה צעדים מדהימים.
החיסונים זה צעד מדהים של נתניהו, זה שקיבלנו יותר חיסונים מגודל אוכלוסיית מדינת ישראל, כשמדינות אחרות מתחננות לחיסונים, ומדינות חזקות שיכולות באמת לקנות כמויות אדירות, לא הגיעו לרבע מאיתנו, אלה צעדים אדירים של בנימין נתניהו, הם יבואו לידי ביטוי בבחירות הקרובות. כל הקטע של רק לא ביבי התמוסס לדעתי במידה משמעותית. יש היום הרבה שטיפת מוח בתקשורת, אתה תראה מה קורה, מה יקרה במשפטים עכשיו של נתניהו, אנחנו רואים מה קורה, אנחנו רואים איך העניינים נסוגים, פתאום הראיות נעלמות, פתאום הפרקליטות צריכה להגיש כתב אישום מתוקן, פתאום מגלים כל מיני דברים. אני מאמין שעד הבחירות הקרובות הליכוד יתחזק משמעותית, זה ישפיע על... אני מקווה מאוד שימינה יהיו הרבה יותר... יקבלו הרבה יותר מנדטים מגדעון סער. אני רואה בימינה שותפים של הליכוד לממשלה, הם אידיאולוגיים. אני חושב, אני חשבתי גם בממשלה הזאת שבנט צריך להיות עם נתניהו. כן. סער הוא כלום, אין לו את אידיאולוגיה סוף. אוסף של אנשים שמחפשים עבודה, לא לעניין כן, לדעתי. אני, האמת שאני חולק עליך אפילו משמעותית. אני חושב שהליכוד אמנם התחזק לאזור ה-30, 32 מנדטים, אבל בסופו של דבר אני חושב שההתחזקות המשמעותית עד לבחירות במידה, והם יהיו בחודש מרץ, דווקא תגיע מכיוונו של יאיר לפיד, שהוא ייקח את המנדטים שכרגע נהנים מהם גם סער וגם בנט, ובסופו של דבר ההכרעה תקום וטיפול אם ימינה תגיד שהיא חוזרת לגוש הימין הישן, או יותר נכון שגוש הימין הישן מחזיר לחיקו את ימינה, תלוי את מי שואלים, אבל בסופו של דבר, אם ההפך מכך וימינה תחליט שהם הולכים ביחד עם מה שליברמן ניסה לעשות ביומיים האחרונים, שזה לאחד את סער, את ישראל ביתנו, ביחד עם כחול לבן ויש עתיד, אפילו שהוא לא שלח את המכתב כחול לבן, אין ספק שהם יצטרפו לזה, וגם כנראה את חולדאי, ובאמת כל המפלגות מלבד מרץ והערביות ילכו כמקשה אחת מלבד החרדיות כדי להפיל את נתניהו, זה דבר שעלול להיות לו התכנות פוליטית, ולהביא את המצב לקרב צמוד, יוסי, אתה חושב, יוסלה, אתה חושב כמוני? אין לזה סיכוי, הזה של ליברמן, כאגו של... לא הזה של ליברמן. אני מדבר, אם בסופו של דבר, לאחר בחירות, כל המפלגות האלה שנקבנו בשמן, דובר פה על 5 מפלגות, הם ילכו במטרה אחת להפיל את נתניהו. דבר ראשון, יש לך את ימינה, שיש שם גם את סמוטריץ', שהוא לא כזה מהר, ואני לא רואה אותם מביאים 61 מנדטים. אני לא רואה אותם מביאים 61 מנדטים, חוץ אם הם ייקחו גם את המשותפת, והם יגידו גם לנתניהו. לא, המשותפת לא תהיה חלק. בוא נגיד, הם יגידו שגם נתניהו עושה הסכם עם מנסור עבאס, למה שלנו אסור לעשות הסכם עם מנסור עבאס? לדוגמה, לא, כתמיכה חיצונית. את המשותפת בשום אופן להביאו, אבל תמיכה חיצונית של מרץ, אני בהחלט חושב, מרץ, אני בהחלט חושב שיש איזשהו סיכוי שהם יגיעו ל-56 מנדטים, ומרץ תביא 5 שימנו מבחוץ, יש לזה איזשהו וגם סיכוי. וגם ימינה יהיו בפנים, כולל סמוטריץ', כולל אופיר סופר וכולל... אז על העניין הזה זה, באמת, זה הסיכוי הוא קטן, אבל אני חושב שבסופו של יום, אם הם יבינו שיש סיטואציה להזיז את נתניהו מכיסא השלטון, אני לא בטוח שהם יעססו, ויש מצב שכל מיני ערכים שהיום הם מדברים עליהם באולפנים, הם כן ישימו אותם בצד, בשביל המטרה הזאת להזיז את נתניהו ומי יקבל את ההנהגה. מי יקבל את ההנהגה, זאת שאלה שאני חושב שיהיה להם קשה לפתור, אבל הרבה מאוד מנהיגים יהיו מוכנים להוריד את הראש, ואפילו ללכת לבחירות נוספות, מועד ה', העיקר להוציא את נתניהו מכס השלטון, שברגע שעושים את זה מבחינה משפטית, תכף יוסי יסביר, למעשה עד שהתיקים לא נסגרים בבית המשפט, הוא לא יוכל לחזור. אני בעילה אחת רוצה בעניין הזה, אני אשתמש בטרמינולוגיה שלנו, אני חולק פה על חבריי המלומדים. ודאי ארז שהוא אופטימי לאין שיעור ממה שאני. אני רוצה לומר במילה מה אני חושב שקרה פה. וזו הדרמה במהלך של גדעון סער. גדעון סער זה לא בני גנץ. גדעון סער זה אחד הפוליטיקאים הכי משופשפים בזירה, נקודה. מה שגדעון סער עושה, בוודאי שהסיבה שהוא עושה את זה כי הוא הבין שבליכוד כל עוד נתניהו שם הוא שום דבר, זה ברור, אבל מה שהוא עשה פה, ולכן גם ראינו את המטוטלת בסקרים, למרות שאני לוקח אותם בערבון מוגבל, זה שהוא עלה דרמטית ובנט צנח, הסיבה הפשוטה, שאותו ציבור במרכז המפה הפוליטית, שמחפש דמות שיכולה להיות ראש ממשלה עם סיכוי להיבחר רק לו נתניהו, רואים כרגע בגדעון סער את האיש הזה, ולא ביאיר לפיד, פה אני חולק על הלל. רואים כרגע את זה, ולא משנה שהוא ימני, זה לא כך משנה להם. אגב, אף אחד לא ידע מה הדעות של בני גנץ. מבחינתם היה רמטכ"ל, נקי, נראה טוב,
הוא יכול להוביל את מחנה רק לא ביבי. תשמע, הוא הביא מספר גדול מאוד של מנדטים. חצי מהמנדטים שהוא הביא, אתה לא יודע מאיפה הם בכלל, מהשמאל, מהמרכז. לא, בזכות. לא, לא, אני מנסה לומר משהו. מה שאני מנסה לומר פה, שאני פסימי, אני גם מאלה, כמובן, אנחנו עוסקים בזה כל יום, שאני חושב שבסופו של דבר, תיקן נתניהו יקרסו, אבל זה תהליך ארוך, זה לא יבוא לידי ביטוי בבחירות הקרובות, וגם הקורונה עוד לא תיעלם עד הבחירות. רגע, אני מסכים. הקורונה לא תיעלם, לכן אני חושב שעדיין יהיה מאבק. אני מאמין שנתניהו יהיה ראש ממשלה, בוודאי אחרי הבחירות, אבל אני חושב שיהיה סיפור עוד פעם לא פשוט, להשיג 61, מה שנקרא, כי גדעון סער לא מתכוון להפר את ההתחייבות שלו. ואגב, בנט, בוודאות ילך עם נתניהו, כי אין לו ברירה אחרת. הערה אחת על גדעון סער מול גנץ ובכלל מול בנט. קודם כל, גדעון סער הוא פוליטיקאי משושף, נכון, לא כמו גנץ. מצד שני, הוא גם לא רמטכ"ל גבוה עם עיניים כחולות וחתיך, וזה מה שהביא לגנץ את הקולות. לא שום דבר אחר, כי הוא היה הכי גבוה בסקרים לפני שהוא התחיל לדבר. כן, אבל זה רק לא ביבי. שוב, זה המחנה המשותף, ארז, היה רק לא ביבי שנראה להם מתאים. אבל שים לב, שים לב. אם סער יקבל יותר מבנט, זה רק בגלל שהשמאל מעריך שצער הוא יוכל לסלק יותר מהר מבנט. כי הסיבה היחידה שהשמאל לא אוהב את נתניהו, זה בגלל שהוא יודע שנתניהו כרגע בלתי מנוצח, הוא לא יכול לנצח אותו, ולכן הוא מנסה לנצח אותו לכם. זה ברור, המשימה היא הוזזת נתניהו. אני אמרתי, אני אומר לכל החברים שלי שאומרים, נתניהו צריך לזוז בגלל השסע במדינה, אני אומר להם, תקשיבו, מתי לא יהיה שסע? כשיהיה לימין מנהיג שיפסיד לשמאל. אז לא יהיה שסע. כל עוד מנהיג ימין ינצח, הם ימשיכו, והם יפילו עליו תיקים. ארז, כי נתניהו זה המחסום, זה המחסום לעליית השמאל השלטון. אז אם גדעון סער, בסקרים או במציאות אפילו, יקבל יותר מנדטים מבנט, ואני מאוד מקווה שלא, כי לבנט יש הרבה תוכן. אני גם מקווה שלא, אבל אני חושש שכן. אני חושש שכן. אם הוא יקבל יותר, זה בגלל שהשמאל הצביעו לו. ואז מה יקרה? שאותו אפשר להוריד יותר מנדטים אחר כך משרת בנט. 20 מנדטים, יחד עם עוד דימי זנקות. לא, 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 חברים, אנחנו כבר מתחילים לדבר פה. מייקרן מגיע למאדים. בסופו של יום, ארז, חשוב להגיד, חשוב גם להגיד את הדברים האלה, נתניהו ועוד איך מנוצח, וכל המחשבות האלה ש... בינתיים הוא בלתי מנוצח. מה זאת אומרת בינתיים? בינתיים לא יצחו אותו. אתה שוכח את ה-12 מנדטים שלו, ואתה שוכח את זה שהוא גם הפסיד לאהוד ברק. נתניהו ועוד איך מנוצח, זה כרגע שהוא המנהיג הטוב ביותר שמדינת ישראל הצמיחה ויכולה לתת כרגע בעת הנוכחית, זה משהו שאני חושב שמי שמתווכח עליו, אז יש לו איזושהי הבנה פוליטית. רגע, אם לא היו משפטים, אם לא היו משפטים נגד נתניהו, הוא היה מנוצח, הוא לא היה מנוצח. יש משפטים כנגד נתניהו, זה עובדה. אבל אם לא היו משפטים, יש רדיפה משפטים נגדו. ואם הוא היה מתמודד עם הטרור, ואם הוא לא היה גל שני אכזרי. אבל יש רדיפה משפטית. בסופו של יום חשוב לשים את האמת על השולחן. גדעון סער ונפתלי בנט לא יביאו את ה-20 מנדטים. אני לא חושב שיש איזשהו סוקר שבכלל גורס בסברה, וגם הם בתוך תוכם יודעים גם לבטח לנוכח הרשימה שפרסם גדעון סער. אלה לא רשימות שגם יגיעו לדו ספרתי, זה יהיה דו ספרתי יותר קרוב לעשרה מאשר ל-20. אבל בסופו של יום, תופעת הרמטכ"לים שדיבר עליה יוסי פוק, שגנץ כל עוד לא פתח את הפה, הוא היה לדעתי בפיק של המנדטים שלו. אז אנשים כמו גבי אשכנזי, שמענו היום איזשהו דיווח שהוא יוצא מהחיים הפוליטיים, ממש לפני זמן קצר, אמרו לי קשקוש מוחלט בסביבתו, ממש לא. אבל אדם כמו גבי אייזנקוט, שסומן כאיזשהו איקס פקטור בבחירות הנוכחיות, היום פרסום של חיים לוינסון בארץ, שהוא סך הכל בדק את החוק, אומר שאולי הוא יוכל להיבחר לכנסת ישראל, אבל שר בממשלה הוא לא יכול להיות. במילים אחרות, אם אכן כך החוק שריר וקיים, ולא יהיה פה איזשהו תרגיל של הזמן הקרוב, גדי אייזנקוט לא ייכנס לחיים הפוליטיים, ואני יודע שאני... אני חדד את זה משפט רק על הצד החוקי הזה, זה נכון? הם תוקנו שני החוקים האלה בשנים האחרונות, היות וכבר הייתה מערכת בחירות אחת אחרי שהוא סיים, וזו המערכת השנייה, אז אין לו צינון לעניין האפשרות להיבחר לכנסת, הוא יכול להיכנס מיד, זה לא אולי, זה ודאי. לגבי מינויו לשר, סעיף מפורש בחוק, 3 שנים מהיום שבו הוא סיים את שירות, השירות, אני לא יודע בדיוק מתי זה, יוצא 2022. אז מישהו אמר נכון, מביאים אותו כביכול להיות שר ביטחון, אבל כולם ידעו את זה. ואז יגידו לשר, מה אתה מביא אותו להיות הציץ בכנסת? ולכן זה
יוצר איזה קושי. ראש הממשלה הוא כן יכול לכהן? איך? ראש הממשלה הוא כן יכול לכהן? לא, לא, מה פתאום? ראש הממשלה הוא בתקן שר, לפי חוק יסוד הממשלה. ממנה את זה. לא, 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 לא. לא לעניין הזה. הוא גם לא מועמד לראשות ממשלה, הוא לא יהיה גם. הוא יכול להיות ממלא מקום ראש הממשלה במקום יפעת שאשא ביטון? לא, כי עוד פעם, גם ממלא מקום ראש הממשלה, זה שר בהגדרה הרגילה של החוק. אז היה, פשוט אז היה... זה מעניין אגב, שבאמת חיים צייץ מדויק בהקשר הזה. כן, אחד וחלק באמת עבודה יפה של חיים לוינסון מעיתון הארץ. אנחנו עוברים לתיקי נתניהו, יוסי, בוא תעשה לנו סדר. הייתה התפתחות יחסית משמעותית. הייתה, הייתי אומר אפילו, זה היה שבוע דרמטי עבור פרקליטי נתניהו, נתניהו, ובכלל הציבור כולו, שלאט לאט, כמו שארז אמר, מתחיל להבין שתפרו אותו. בראש ובראשונה, החלטת בית משפט המחוזי לתקן את כתב האישום בתיק 4000, שלא מדובר על תיקונים קוסמטיים או, או, או תיקונים קלים, זו הוראה לתיקון כתב האישום, תיקון עשרות סעיפים שפשוט היו חסרים. אין בכלל את מועדי ביצוע העבירה, את העבירה עצמה, איפה הוא קיבל סיקור תקשורתי אוהד, מתי פנה, איפה רואים את זה בסיקור באתר וואלה. אין עבירה בלי אותם פרטים שעכשיו ביקשו מהם לתקן. הדבר הזה מאוד משמעותי, בעיקר משום שככל הנראה, אין לה פרקליטות את כל הפרטים הללו, וזה יכול להפיל להם את התיק. לכן זו החלטה אחת דרמטית, ודבר נוסף, זו אותה בקשה של פרקליטי נתניהו, לחייב את היועץ המשפטי לממשלה, לצרף או לצרף את האישורים עצמם, לפתיחה בחקירה פלילית של תיקי 1000 ו-2000, או לפחות, לידע מתי היו המועדים. מדוע זה קריטי? משום שמה התברר מהחקירה של עוזי ארד? שהוא נחקר לפני שהתקבל אישור, הוא נחקר ב-2013, וכל תוצרי החקירה שהתקבלו בתיקי נתניהו לפני אישורי היועמ"ש, ייפסלו, משום כן. שזו דרישה של חוק יסוד הממשלה. כן, יוסלה, מה אומרים בביצה הפוליטית על כל התיקוני כתב אישום? יש מי שמתרגש מזה? יש מי שתולה בזה תקוות? כמו תמיד, הנציגים מימין, כאילו בליכוד יותר, התחילו לתקוף את מנדלבליט שיש לו את ה... שהוא צריך לבטל ושצריך לפתוח את הכל מחדש. מצד שני, מהשמאל טוענים שזה שינויים מינוריים ושאי אפשר לעשות עם זה כלום. ככה ראינו את זה כרגיל. כמו שראינו עד היום, ככה המשיך. ארז. כן. אני אומר שיש פה רדיפה, ויש פה אכיפה בררנית, ויש פה מערכת משפט מושחתת, ו... עד שמערכת המשפט לא תהיה שוויונית, אנחנו לא, אני לא מאמין לשום דבר שמערכת המשפט הזאת אומרת ועושה. אני לא מאמין לתיקי נתניהו. אני בדקתי קצת את כל הנושא של תיק בזק וכל הדברים האלה, קצת נכנסתי פנימה. זה הזוי, אלה האשמות מופרכות. את יודע, תסתכל מה השמאל עושה עכשיו סתם במשרד הכלכלה ובמשרד החקלאות, דברים שהשמאל עושה שם עם נתניהו היה עושה אותם, היו בונים עליו כבר 10 תיקים פליליים. נתניהו הוא האיש אולי הכי פחות מושחת היום במערכת הפוליטית. תסתכל על מה שכולם עושים, בטח במערכת המשפטית, בטח במערכת המשפט. יש פה רדיפה, הציבור צריך להבין את זה. אני אגיד לך משהו לגבי תיקי נתניהו. אני חושב שהדעה שלי חדה וברורה. לפני 3 התיקים, היו 17 תיקים שנפתחו, חקירות שנפתחו כנגד נתניהו, וכולן הסתיימו בלי כתב אישום וזיכוי מוחלט. ללא ספק יש פה רדיפה של האיש. אבל רק דבר אחד באמת חשוב לי, שנייה איפה שאנחנו רוצים לפרסומות. אם נתניהו מואשם בסיקור אוהד, אני לא יודע אם עוד 119 חברי כנסת, כי יש גם עוד כל מיני פוליטיקאים שכבר לא נמצאים איתנו, שקידמו את חוק ישראל היום, ואני עדיין, אני אומר לכם, בתור עיתונאי שמתעסק בעניינים הפוליטיים, עדיין יש כאלה שכיום מכהנים, וחייה, לא נגיד שהם מבקשים איזשהו סיקור אוהד, אבל זה חלק מהדינמיקה בין פוליטיקאי לבין גופי תקשורת. אז אין בעיה. אז אם שולה זקן אומרת שהיא הייתה מתדרכת עיתונאים רגע לפני שהם נכנסים לחדרו של אולמרט לכאורה לכל מיני בקשות כאלה ואחרות, וגם היום הדברים האלה קורים, אז למה רק אחד, רק את ראש הממשלה, לבוא ולהגיד שזה לא בסדר? יודעים מה גם אפשר להגיד לזכותו, יכול שהוא כבר מאוד מאוד נזהר, שדווקא בסביבתו של ראש הממשלה נתניהו, הכי נזהרים בלעשות כל מיני קשרים של תן וכך עם עיתונאים. אבל זה קורה אצל כל חברי הכנסת. אתם יודעים מה ההוכחה הכי טובה? ההדלפות מישיבות הממשלה ומקבינט הקורונה, תמיד מגיעים לעיתונאים מהצד השמאלי של המפה. אותנו לא מתדרכים. את הצד השני כל מיני מתדרכים. מה מקבלים בתמורה? כנראה שמי שצופה בערוצים אחרים יודע יותר טוב ממני. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו מחכים לכם כאן, באולפן הפתוח.
האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עכשיו עם הנושא הבא. הערב סרט מבית היוצר של ארגון השמאל הקיצוני והבזוי שוברים שתיקה שפועל בפועלם הקדוש של לוחמי צבא הגנה לישראל זכה בפסטיבל במימון עיריית ירושלים ובהשתתפות של משרד התרבות. לאחר שפנו אליהם ואמרו להם עד כמה הדבר הזה הוא מבזה, אנחנו כמובן לא נזכיר את שמו של הסרט הביזיוני הזה שזכה באותו פסטיבל, אבל אנחנו רוצים לצרף אלינו את הרצל חג'אג', אביה של סגן שיר חג'אג', השם יקום דמה. הרצל, אתה ראית את הזכייה הזאת ואני מבין שאתה כועס מאוד הערב. כועס מאוד, אבל אנחנו כבר רגילים כל הזמן בכל הפסטיבלים האלה, מי שזוכה כל הזמן, וכל הזמן סרטים נגד מדינת ישראל, של כל הארגוני שמאל האלה. צד שני, אני רואה מי נמצא שם במועצה שנותנת את הפרס, זאת היא המפיקה של הסרט של עורך דין לאה צמל, הפרקליטה של המחבלים של השטן. אתה לא מתפלא, הם אחד נותן לשני פרסים, רק לשונאי ישראל, רק עוקרי ישראל מקבלים פרסים פה. כן, הרצל, אבל בסופו של דבר, עיריית ירושלים, זה פסטיבל סרטי ירושלים, בסינמטק, שהוא גם מוסד ציבורי, ובנוסף משרד התרבות גם תומך. אתם פניתם לגורמים האלה? מה הם אומרים לכם? פנינו כמה פעמים למשרד התרבות, גם לחילי טרופר. הוא אומר, אני נותן כסף, אין לי שליטה למקצועית מי יקבל את הפרס. מה זה כספים ציבוריים? כסף ציבורי, הוא צריך לדעת למי הוא הולך. הוא לא יכול להיות שהוא יממן סרטים שהם נגד מדינת ישראל, נגד חיילי צה"ל, עיריית ירושלים, משה ליאון, ראש העיר, תתבייש. כן, אני בטוח שאם היו עושים איזה סרט דוקומנטרי על חייו של הרוצח ברוך גולדשטיין, אז הוא היה יודע היטב לעצור את זה, או איזה ארגון להבה נניח היה עושה איזשהו סרט, הוא היה יודע היטב לעצור את זה, אבל כנראה שזה קשור בדברים של שמאל קיצוני, אז מאוד קשה להם לעצור את זה. הרצל, אנחנו חייבים לסיים, אבל יישר כוח באמת על הפועל החשוב שלכם בפורום בוחרים בחיים. כן, לסיום. כסף ציבורי שמממן את זה, זה הכי גרוע. צריך לעצור את זה. כסף זה לא ציבורי, ספק. צריך שיהיה לו קריטריונים למי נותנים את הפרסים. נקודה. לא נכון. תודה רבה, הרצל חג'אג', שיהיה לכם לילה טוב. אז כמו שהרצל אומר, כסף ציבורי, צריך שיהיה על זה פיקוח, או לכל הפחות שלא יממן סרטים שמכפישים את החיילים שלנו, אותנו, את הבנים שלנו, את אחים שלנו, את הביזיון הזה. הרצל, איפה הדברים האלה נתקעים כל פעם? תשמע, זה נתקע בזה שכל פעם שיש שר מימין שמנסה להחליף את חברי הוועדה שמממנת את הסרטים, או חברי ועדה כאלה ואחרים, מיד השמאל צועק וצורח, ומה אתם עושים והכל, והשר, אתה יודע, מפחד וחוזר בו. אני אומר, תלמדו מאמיר פרץ, לכו תראו את משרד הכלכלה, אנחנו מנה שם את כל האנשי משרד העבודה, את כל אנשי מפלגת העבודה, את הכל. אנחנו לא יודעים למשול, אנחנו מפחדים מהשמאל, מפחדים מהתקשורת שלהם, ולא עושים את השינוי שצריך למטה. ממי הכי חוששים כל הזמן? היום משהו. מהדינה זילברים, אגב, היא זאת, שגם כאשר מירי רגב הייתה שרת התרבות, היא שמה לרגליים פעם אחר פעם, כשדווקא הייתה שרה מצוינת ומנעה את כל התקציבים האלה, היא נלחמה איתה כל הזמן. זה שלטון המשפטנים, זה מי שמונע מה... כן, יוסלה, למה הנבחרי ציבור הימנים, לרבות השרים, פשוט מפחדים למשול? איפה זה נופל? למה בשמאל, כמו שארז אומר, משרד הכלכלה, השר פרץ, ממנה את כל האנשים שיממשו את האג'נדה הכלכלית הסוציאליסטית שלו? שקולות שהתקשורת בישראל היא שמאל, אז גם אנשים בימין מפחדים כאילו מהשמאל, יותר מאשר השמאל שמפחד מהימין. אנחנו בחיים לא נראה שהשמאל חוזר בו בגלל פחד מהימין. אנחנו רק נראה ההפך. למה? כי כל העיניים מופנות יותר לתקשורת, כל עוד שהתקשורת במדינה יותר נוטה שמאלה, אין סיכוי. נוטה שמאלה. היא מהשמאל של השמאל, היא לא נוטה שמאלה. היא יותר מתהפכת, יש לנו את ערוץ 20 שנותן את זה יום היום. לא, נכון, אבל נכון. זה נוטה יותר שמאלה, זה משתפר עם השנים, אבל כל עוד זה... יוסי אלה, במשפט אחד, הדוגמה הכי קיצונית לזה, זה ניסן קורן. הוא לא רואה בעיניים, הוא בא, אתה יכול לתאר אם שר משפטים היה עושה את המחטפים שהוא עשה בוועדות איתור ובמינוי 60, הייתה כמה זעקה, פותחים מהדורות מרכזיות,
אבל ניסן קורן... כן, לא, חברים, חשוב לי להגיד לכם, בסוף של דבר, גם אנחנו כלי תקשורת, ויש הרבה כלי תקשורת שאי אפשר לחשוד בהם כשמאל, וגם בכלי תקשורת שנוהגים להגיד שהם שמאל, יש גם ייצוג לימין, כמובן שהוא לא בצורה שוויונית, אבל יש כלי תקשורת מאוד חזקים במדינת ישראל. אני לא אוהב להגיד התקשורת והתקשורת התקשורת, כי גם אנחנו חלק מהתקשורת, ואני חושב שדעותינו הן ידועות. והפוליטיקאים עדיין מפחדים. והפוליטיקאים עדיין מפחדים לעשות את השינויים בוועדות, כי מיד צועקים עליהם. למה הפוליטיקאים מפחדים? הרי היום אם אנחנו על פי סקרים, גוש הימין הוא יותר מ-70 מנדטים. גוש הימין, אם אנחנו מחשבים את כל מי שבאמת הם מפלגות ימין. כן, אבל אתה סופר את הימין הממלכתי, שבהגדרה מה הוא אומר? הוא מפחד לגוע בכל הדברים. יוסי, שורת התחתונה, ימין ממלכתי, לא ימין ממלכתי, מרץ היום שהיא מפלגת שמאל מובהקת, עומדת על שמנדטים, זה אומר הכל. אבל באמת, צריך לבוא בביקורת נוקבת לנבחרי הציבור, מראש הממשלה והלאה, גם בליכוד, גם בסיעות החרדיות, גם בימינה שהיו עד לא מזמן בממשלה, לא מממשים אידיאולוגיה. גם כשבא שר, למשל, כדומת אוכנה, או אילת שקד שניסו, אף אחד באמת לא אמר, זאת האמת שלי, מי רגב קצת עשתה את זה במשרד התרבות, זאת האמת שלי. גם אמיר אוחנה. גם אמיר אוחנה אתמול. שמו לו רגליים. אמרתי. אבל בסופו של דבר, זאת האמת שלי, זה מה שאני מייצג, אני לא רוצה להתחנף לאף אחד, מי שאוהב את זה, שימשיך להצביע לי, ומי שלא, שיצביע לצד השני. אני רוצה לעבור אתכם לנושא הבא, יוסי, נתחיל איתך. אריה שיף, האזרח המבוגר, בן 71, מערד, יורה בפורץ שגונב לו את הרכב. סעיף האישום, רצח. שעוריה, שכמותה לא ראינו בעולם המשפט. אני רוצה לומר משהו. בארצות הברית, בוא נתחיל שם, בארצות הברית בכלל, זה נכלל באופן ודאי בהגנה עצמית, בכלל לא היה מוגש כתב אישום. כי שם כמו הבית והרכב זה אותו דבר. בארץ... כל הקניין. נכון, בארץ, נכון שתקנו מה שידוע, חוק דרומי וכל זה, הוא לא חל על... זה רק בתוך הבית, אבל צריך להבין מה קורה פה. לכל הדעות, מדובר על מי שנבעל, חש מאוים ירה לפורץ שבאמת מפחיד, רואים פה מה קורה, המקסימום של המקסימום שהיה צריך להאשים אותו זה גרימת מוות ברשלנות. אגב, זה לא פורץ אחד. לא, אני יודע, היו שם יותר. חבורה של רעולי פנים בחצר הבית. זה עוד יותר מפחיד, ובלילה, אני אומר, הכי גרוע, הוא היה צריך לקבל גרימת מוות ברשלנות, למרות שאני חושב שגם בחוק העונשין הישראלי, אפשר להכניס את המקרה החריג הזה בהגנה עצמית, ובמצב הסובייקטיבי שהוא היה מצוי בו, ובאמת זה שערורייה, אבל אנחנו רואים פעם אחר פעם. אגב, יש קשר גם לתיקי נתניהו. שבפרקליטות אין שום פרופורציה בין המציאות לבין כתבי האישום שהם תופרים. שום פרופורציה. כן, יוסלה, בקצרה. מצמרר, אין לי מה להוסיף, מצמרר. בן אדם שבא להגן על עצמו, הוא עשה פה טעות, מאשימים אותו ברצח. כן. זה מחזיר אותי ללאור עזר. אגב, אני לא בטוח שהוא עשה טעות. זה מחזיר אותי לסיפור של ללאור עזר. ארז, לא בטוח שהוא עשה טעות. אם הוא היה מת... עזוב, אם הוא היה מת, אז לא היו מאשימים אותו, אבל... לא, ברור שלא היו מאשימים אותו. אם הפורץ, שים לב מה אני אומר, אם הפורץ... ברגע שהוא יורה, לא פוגע, ואותו גנב בדואי, במקום להיות מת, היה משיב באש והיה הורג אותו. הרי אנחנו יודעים שהם חמושים. אז אמרו שהבדואי, אז היו אומרים שהבדואי זה הגנה עצמית. אבל אני אומר לך יותר מזה. אם הפורץ היה יהודי, והוא היה יורה בפורץ היהודי והורג אותו, לא היו מאשימים אותו ברצח. בגלל שזה ערבי... או בדואי, מאשימים אותו ברצח. כי כשאתה מסתכל על מערכת המשפט, מערכת המשפט היא פרו-ערבית בפסיקות שלה. נקודה. תסתכל על הנדלן. אתה יודע מה, ערבי יהודה ושומרון, שבונים על קרקע בבעלות יהודית נקייה, מכשירים להם. יהודים שבונים על קרקע שאף אחד לא תובע אותה, הורסים להם. כן. זה המשמעות היום. של אמרת נטייה יוסי לנטייה שמאלנית, זה המשמעות של השמאלנות של מערכת המשפט. השמאלנות הזאת באה לידי ביטוי גם במשפט הזה. אני אומר לכם, הפורץ לא היה בדואי, לא היו מאשימים אותו ברצח. כן, אני לא מקווה יודע... גם שבמקרה הזה, אני כן. יודע, אומרים לגבי בתי המשפט, יש מקרים, כשזה לא פוליטי, יש מקרים שיש גם צדק בבתי משפט פה בארץ, ואני רוצה לומר שאני מקווה מאוד שאם הפרקליטות פה טיפול על הפנים, ואו שכמו שאני אומר, או שהוא יצא בכלל, זה ודאי זכאי מעבירה של רצח. אתה יודע שבית המשפט יכול להוריד את זה מרצח, להצניח את זה לעבירה ביותר קלה, כי לחשוב שאדם בגיל הזה, שעבר את הטראומה... ללא עבר פלילי. שב 20 שנה, הרי אתם יודעים מה זה רצח? ללא עבר פלילי. זה מסר עולם חובה. שב 20-25 שנה בכלא? כן. זה טירוף מערכות. אבל יוסי, שופט, שופט שישפוט,
ויפסוק עם נטייה ימנית, לא יקודם. לא, פה, ארץ, לא יקודם. טוב, אנחנו צריכים לעבור לנושא הבא. והם חושבים גם על זה, כשהם פוסקים, זו דעתי. כן. אני אומר דעתי. בסופו של דבר, דעתי בנושא הזה, אני חייב לציין שזמן קצר לאחר האירוע, אני די התחבטתי, בכלל לא התייחסתי, לא הייתי מי ירע ומי נורא, ובאמת התחבטתי בגלל חוק דרומי, ואמרתי, רגע, פורץ לתוך הבית, אין ספק צריך להרוג ולחסל, כי בסופו של דבר זה עלול להיות פיגוע, וכבר היו מספר פיגועים כאלה. ובאמת אמרתי, חצר הבית, הרכב כבר היה... ואז שהבנתי את הסיפור הרחב, שמדובר באדם מבוגר, שירה בפורץ, שעם חבורת רעולי פנים, אמרתי שאני לילה. חושש, שעת לילה מאוחרת, שאני מאוד מאוד חושש שזה ייגמר בהאשמת רצח. אני מכאן קורא לכל עורכי הדין הפליליים, הבכירים ביותר במדינת ישראל, תגנו על האיש הזה, כי אם יש מישהו שזכאי לטובה שלכם, לעזרה שלכם, איך שזה נקרא, פרו בונו, זה האיש. זה האיש, והוא באמת זקוק לעזרה שלכם, ואני מקווה שמישהו שומע אותי, ויהיה מוכן לקחת איזשהו הגנה, או לפחות סיוע משפטי. משבר כלכלי קיים, לא קיים, עד כמה הוא גדול? זה לנו סדר ככה בקצרה לקראת סיום. קודם כל, קיים משבר כלכלי, אפשר להתכחש לזה. אבל צריך לשים לב מה קורה פה. תראה, אנחנו היום, אתם יודעים מה שיעור האבטלה? הוא היה 22.7% בשיא המשבר, בסגר השני, בשיא הסגר השני. היום אנחנו עומדים על 12.6%. אוקיי? צניחה משמעותית מאוד באבטלה. איפה אתם שמעתם את זה? שמעתם את זה איפשהו? לא שמעתם? אז בוא תעשנו סדר. לא, אני אגיד לך משהו. 22.7%, כשזה היה האבטלה בשיא הסגר, כותרות העיתונים וכותרות מהדורות החדשות חוץ משלנו, מה הם אמרו? שהאבטלה יותר חמורה מהתחזית הכי חמורה של בנק ישראל. עכשיו, מה בנק ישראל אמר? זה יהיה בין 17-20% בסוף שנה. כן. סוף שנה, בלי סגר, בלי כלום. לקחו את האבטלה בשיא הסגר ואמרו, זה יותר גרוע מהתחזית של סוף שנה. מה הקשר ביניהם? אין קשר ביניהם, נכון? אבל למה לא ללכלך על כלכלת ישראל? כשזה התחיל לרדת, אגב, זה גם לא ירד, לא משנה, פרסמו נתונים שגויים והכל. היום, כשירדנו, אף אחד את זה לא מפרסם. עכשיו, מה הבעיה פה? הבעיה היא שכל העיתונים, והעיתוני השמאל, וערוצי השמאל, מלכלכים על כלכלת ישראל. במי זה פוגע? זה פוגע באותו יזם שצריך להחיות את העסק שלו, וצריך לחשוב מתחת לקופסה כדי מחוץ לקופסה כדי לשרוד, והוא רואה את כל הנתונים השחורים האלה, ואומר, אין לי סיכוי. זה פוגע במובטלים שרוצים לחפש עבודה, ואומרים, אין לי סיכוי, האבטלה יותר חמורה מהתחזיות הכי פסימיות של בנק ישראל. עכשיו, מה המצב היום? יותר טוב מהתחזיות הכי אופטימיות של בנק ישראל, כי בנק ישראל דיבר על 17-20%, אנחנו ב-12%. מישהו צועק שזה יותר טוב מהתחזיות הכי אופטימיות? אף אחד לא. מה פרסמו היום? תחזית הצמיחה של ישראל, הצמיחה השלילית של ישראל, יותר טובה, זאת אומרת, הצמיחה בפועל יותר טובה מהתחזיות הפסימיות. אז מזל שיש את ארז צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, שמביא את המידע פה לצופים העיקרים שלנו. נכון, והכלכלה שלנו צריך להגיד את זה, הכלכלה שלנו כלכלה מצוינת, יחסית לעולם. בנק ישראל אומר שיחסית לעולם אנחנו מהטובים, הוא מפרסם גרפים, נתונים. אמיר ירון, פרופסור אמיר ירון, פרופסור מעולל מארצות הברית, הוא לא ביביסט. S&P, לא ביביסטים, S&P, סוכנות הדירוג הבינלאומית, אומרת שאנחנו מהטובים. קרן המטבע הבינלאומית אומרת שאנחנו מהטובים, אלה לא אוהבי ישראל. כולם אומרים שאנחנו מהטובים, חברים. ודירוג האשראי כמובן נשאר על תנו. ואני רוצה להגיד בהקשר לדיון הפוליטי, זה בנימין נתניהו, וכל אלה שמלכלכים עליו ורוצים שהוא ילך, שונאים אותו יותר ממה שהם אוהבים את המדינה. כי אם הם היו אוהבים את המדינה יותר ממה שהם שונאים אותו, הם היו רוצים שהוא יישאר והמשיך לטפל בכלכלה. אני חושב שבאמת, ללא ספק, אם יש שני דברים שאין חולק עליהם ברמה המקצועית מלבד, אנשים שבאמת מתאהבים את האיש בצורה שהיא לא הגיונית, זה גם עניין של יחסי החוץ, וגם העניין של הטיפול בכלכלה. אני חושב שבאמת, בקטע הזה, מבחינת ניהול מדינה, הרבה מאוד מנהיגים גם מתייעצים עם ראש הממשלה נתניהו. הוא פשוט, בנושא הזה לפחות, הוא עילוי בתחומו, שהרבה ביקורת שאפשר וצריך להעביר,
אבל בעניין הזה, אני חושב שאין עוררין, אני רק רוצה לשאול שאלה. הוא הציל את כלכלת ישראל ב-2003-2004. נכון, הוא היה שר אוצר, אבל אני רק רוצה ככה לתהות בכל רם ביחד איתכם וביחד עם הצופים שלנו. המחאות שנעלמו להן, שהיו ככה עוד בגל השני, הם לא סתם. הם קיבלו הרבה מאוד כספים, מישהו יצטרך להחזיר אותם, אבל גם תסמכו על ההנהגה שיצרה איזושהי עתודה כלכלית שבאמת אנחנו יכולים לעבור את השנה המאוד מאוד קשה הזאת יחסית בצורה טובה. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה, אנחנו מחכים לכם כאן באולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו כבר ממשיכים עם הנושא הבא. פרסום ראשון היום של יאיר אוריאל כאן אצלנו בערוץ 20, על כך שיש התאגדות רבנים בציונות הדתית, שיכול להיות לאיזשהם השלכות פוליטיות בעתיד, אבל כרגע בעצם מדובר על משהו רוחני יותר, על איזשהו בית תורני עבור ציבור הכיפות הסרוגות שנקרא, הציבור החרדלי. ארז, בוא תעשה לנו קצת רקע וסדר בדברים. כן, קודם כל, יפה שהתאחדו רבני הציונות הדתית, זה צעד מאוד חיובי. צריך להבין, יש פה, הרבנים המובילים בציונות הדתית נמצאים פה, בין אם זה הרב דרוקמן, הרב דוב ליאור, הרב אריה שטרן, הרב העיר ירושלים, הרב מלמד, הרב צפניה דרורי, הרב חול אליהו, רבנים ידועים, מוכרים, בהחלט, הרב יעקב אריאל גם שם. סך הכל זה טוב, אני מאוד מאוד מקווה שלא ייכנסו לפוליטיקה. אגב, הם אמרו שהם לא ייכנסו לפוליטיקה, והם גם לא יכולים להיכנס לפוליטיקה, כי אם יש לך מצד אחד את הרב דוב ליאור, שהוא בעצם הרב של עוצמה יהודית, ומצד שני את הרב דרוקמן, שהוציא את הפסק ההלכה שהתיר לרפי פרץ, בעצם להפר את ההסכם עם עוצמה יהודית, אז שלא ייכנסו לפוליטיקה בכלל, אני נגד רבנים בפוליטיקה, אני מקווה שרבנים לא ייכנסו לפוליטיקה, אבל כל עוד הם באמת יגבשו איזשהו סדר יום אמוני לציונות הדתית, אני חושב שזה דבר מאוד מבורך. יוסלה, אני מבין שיש איזושהי נגיעה פוליטית, גם אם כרגע מדובר על עניין דתי יותר, אבל בסופו של דבר יש שם רבנים שיש להם השפעה פוליטית לא קטנה. זה ברור, לפי הכמות רבנים שזה מכסה את כל המגזר הדתי, ואף פעם לא ראינו הוא שכאילו הציונות הדתית, לא החרדי, אבל יש פה גם נגיעה חרדית, הרב דוד חי הכהן, בשלוש מערכות בחירות האחרונות, הוא תמר ביהדות התורה. נכון, הוא לא הביא כל כך הרבה קולות, אבל זה נתן ליהדות התורה לגיטימציה לפנות למגזר בציונות הדתית. משנייה שקם הפורום רבנים הזה, יכול להיות מעניין, האם יהדות התורה יפנו בכלל, במידה שיש בחירות רביעיות, אנחנו עדיין לא יודעים את זה, הם יפנו לציונות הדתית, כשהרב דוד חי הכהן, שהוא הרב של הציונות הדתית בתוך יהדות התורה, לא יהיה איתם. אז יש מצב באמת שהוא יזיז איתו קולות מג' יהדות התורה לעבר מפלגת ציונות דתית. אני לא, כרגע אין עדיין מפלגה כזאת. כן, אז זהו, אני חושב, בדיוק על מה שאמרת, אלא שכרגע אין כזו מפלגה, אני לא מכיר את ההתארגנות, אבל לפי השמות שאני שומע, שזה באמת, זה בעצם רבנים שמכנה משותף ומאחדים את כל מרכיבי הציונות הדתית, אני מניח שהסיבה שמתאחדים זה בדיוק משום שבעצם אותה מפלגה היסטורית, מפדל היסטורית, אותה מפלגה שבגדול הבסיס של הציונות הדתית בעצם לא קיימת. כי בנט שקד עליהם אינטרס ללכת לכיוון מפלגה ימנית הרבה יותר רק של הציבור, מאשר רק הציבור הדתי-לאומי. ואני חושב שהם חוששים, שאיך אומרים אצלנו, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, הם מפחדים שהסולם נותק מהארץ. הם רוצים לחבר חזרת הסולם ולתת שלד גב למהלך פוליטי של הציבור הדתי-לאומי, שלפחות תהיה שווה מנדט, 2-3, מה שקורה עכשיו, אנחנו באפס. כל סקר, אין לציונות הדתית מנדטים. אגב, בנט, יש פה... רגע, סליחה, מה? כל סקר היום, למפלגה שהיא רשמית. הבית היהודי? כן, רשמית. כן. אני אומר, היא באפס. לא, אבל על פי... נכון שהיא מינה... אז הנה רגע, רמת לי להנחתה, אמרתי אולי קודם ארז לדבר. אבל על פי כל היגיון בריא, ובטח על פי סקרים שנעשים בתוך הציונות הדתית, הם כרגע מפוזרים קצת ביהדות התורה, ליכוד, ש"ס, נמצאים קצת בימינה, קצת בש"ס, כרגע אין להם משובת. בימינה הם יותר מקצת, שיהיה לך ברור. זה הרוב. שהשלד המרכזי... קצת הרבה. בסדר, אבל הם כרגע מפוזרים. חשוב להגיד לכם שבסופו של דבר, כנראה שהאקס פקטור בבחירות הקרובות בימין, זה תהיה האוכלוסייה שקוראים לה הציונות הדתית. לפי מה שאנחנו מבינים, לפי סקרים שהתפרסמו בערוץ 20,
הם לאו דווקא מרגישים שיש להם איזשהו בית במפלגת ימינה, ואני ככה רוצה לתת איזשהו קצה של ידיעה פוליטית. מי ששם לב למספר חברי כנסת שהצטרפו לאחרונה לליכוד עקב חוק נורווגי, עקב התפטרות שר, אנחנו מדברים על ניסים וטורי, כיפה סרוגה, על אריאל קלנר, על עמית הלוי, אגב חברי כנסת מצוינים, ניסים וטורי רק התחיל. אנחנו מדברים על שלמה קרעי שעושה עבודה מצוינת, יש את יולי אדלשטיין, את אלקין, אנחנו מדברים פה כבר על חבורה. יש שבעה ח"כים אתמול ספרתי, מול ארבע בימינה, כן. תוריד את הילד שקט. אנחנו מדברים פה על שבעה חברי כנסת, שאני לא אתפלא אם אנחנו נראה אותם מאוד בפרונט לקראת בחירות קרובות, ואם גם יהיה איזושהי פרישה של שרן השכל, ופרישה של מיכל שיר, חסר, שמישהו ישרן אותם למקומות... אתה אומר שהם יביאו עוד ציבור שדתי-לאומי שיבחר בליכוד? אני חושב שהם יכולים להביא ציבור דתי-לאומי, גם מבחינה גיאוגרפית, יש את קרי בדרום, את קלר בצפון, הכל שם מסתדר מאוד יפה. אולי מישהו שם ירים את הכפפה, אני יודע שהם גם אוהבים להקשיב לתוכנית שלנו, אולי הם שומעים אותי. אין הדעת, מה אתה אומר? תשמע, אני חושב שהרבה מה... בוא, אין כבר בית לציונות הדתית. זה שהבית היהודי הוא המפלגה של הציונות הדתית, הוא כבר לא מפלגה, הבית היהודי הוא כבר לא מפלגה, הוא שני אנשים, רפי פרץ ועוד אחד שהם המפלגה בעצם. אבל... זה יותר ניר אורבך. מה זה? זה רפי פרץ וניר אורבך. זה הבית היהודי היום. אין היום מפלגה לציונות הדתית. אין בית לציונות הדתית. בצלאל סמוטריץ' מחזיק את הציונות הדתית בימינה. אם אנחנו נחזור לפורום הרבנים הזה, אז יש פה רבנים ששיתפו פעולה עם בנט וישתפו איתו פעולה גם בעתיד אם הם ידרשו, ויש רבנים שהוא סדין אדום בשבילם והם לא מוכנים לשמוע עליו. אז אין פה בעצם בית ל... מה זה? או שהרבנים סדין אדום בעיני בנט. גם, בסדר, שני הכיוונים. זה עובד לשני הכיוונים, זה בסדר גמור. אבל אני גם לא יודע אם יהיה בית לציונות הדתית. אם יהיה בית לציונות הדתית בבחירות האלה, זה... זה חלק מהמטריה של ימינה. זה יהיה איחוד של כמה מפלגות. ימינה והליכוד, עכשיו שוב, מה זה ציונות דתית? ציונות דתית זה ישראל השנייה או ישראל הראשונה, אם אני הולך רגע לטרמינולוגיה של אבישי בן חיים? כי אם ציונות דתית זה ישראל השנייה, אז רובה בליכוד. אם ציונות דתית זה ישראל הראשונה, אז חלקה בימינה. אני חושב שסוגיה נפרדת מה הסיפור של ישראל הראשונה. ישראל השנייה זה ציונות... יוסי. ישראל השנייה זה ציונות הדתית הקלאסית? שאלה מעניינת. זה כבר... סיבחתי את העניינים. יוסי, חוק הלאום אושר שהדיון סביבו הולך להיות מצולם בשידור חי. כמה זה באמת משמעותי ויכול להשפיע? טוב, צריך לומר, להזכיר פה לצופים, שעצם קיום דיון בבג"ץ, בחוקיות או בחוקתיות של חוק יסוד הלאום שעבר ברוב של למעלה מ-61 חברי כנסת, זו הרי שערוריה. כשברק אמר אז הכל שפיט, אף אחד לא האמין שזה יגיע למצב שחוק יסוד, כי הרי על סמך מה ברק לקח את כל, את כל המשכות לידה. איזה ברק? אהרון ברק. אהרון ברק. ודאי. אני כמשפטן תמיד דובר רק עליו. לא, קצת קשה להאמין שאהוד ברק יגיד הכל שפי. על יסוד, תקשיב. בלי לרמוז יותר מדי, כן. מה אני אומר? כן. תבינו עד כמה זו, שבג"ץ בעצם קורא את הענף עליו הוא יושב. כי מה אמר ברק? ברק בא ואמר חוקי היסוד הם חוקה, ולכן כל חוק שסותר את החוקה, אני פוסל אותו. פה עברה חוקה עכשיו, זה חלק מהחוקה עברה בכנסת ישראל, הגנה את הזהות הלאומית של המדינה כזהות יהודית, בא בגץ, לכן אני אומר לך, מעצם זה שהוא מקיים דיון, זה כבר חריגה וכו'. בכל מקרה, יפה עשה ארגון, אם תרצו, שביקש, וזו לא פעם ראשונה, לשדר את זה בשידור חי, ובגץ נענה, הוא מבין שהדבר הזה הוא באמת, יש לו חשיבות ציבורית עצומה. אני אמרתי פה בהפסקה לארז, שהייתי שמח מאוד, שאני חושב למפרע על כל מיני דיונים שהייתי בהם בבגץ, בסוגיות קריטיות להתיישבות, הייתי שמח מאוד שהציבור הזה היה שומע בשידור חי מה אמרו השופטים, אולי הם לא היו אומרים את זה. לכן בהחלט השקיפות הזאת בבית משפט העליון, שהציבור יקשיב טוב מה נאמר שם, דבר מבורך מאוד. כן. אז אני יכול רק להגיד שבסופו של דבר, כל מה שקשור לחוק הלאום, אז לפעמים גם המובן מאליו צריך שיאמר. אנחנו גם דיברנו על זה אתמול, לפני עוד שידענו שהולך להיות שידור חי. בסופו של דבר, זו ארצנו. זאת מולדתנו, אין לנו אחת אחרת. אבל אם הגענו למצב שאנחנו צריכים להגן בחוק את המובן מאליו, שזאת מדינתו של העם היהודי, אז צריך לעשות את זה. ואם בג"ץ בסופו של דבר יפגע בזה, אולי צריך לעשות איזשהו תיקון במערכת המשפט? לא, זה אנחנו מדברים כל הזמן. יש כאן הסכמה רחבה. אנחנו פה ערוץ 20, אני בזה שמח מאוד, שם לו למטרה
לשים על השולחן כל הזמן את החשיבות של רפורמה כוללת במערכת המשפט, שחלק ממנה זה שבכלל לא יהיה להם סמכות לבטל חוקים, כן. וגם אם יש להם, יש פסקת התגברות, כל הדברים שדיברנו עליהם רבות. כן, הנושא האחרון, אני עושה לכם הפתעה, לא הכנתי אתכם אליו, אבל ארז, אתה וגם יוסי ויוסי, אתם חושבים שעדיין יש טרור במדינת ישראל? נגיד, אם הייתם אומר לכם שלפני שעה היה פיגוע, הייתם מאמינים לי? בוודאי שיש טרור במדינת ישראל. עכשיו יהודה ושומרון אומר לך שאין שעה, אין שעה, אין שעה שאין פיגוע של אבנים או בקבוקי תבערה. אז זה פיגועים? זה נחשב פיגועים? אני אעצים להיות ברורה, אבל אני רוצה לומר לך, לא סתם, אני אומר את זה, אני גר ביהודה ושומרון מעל 20 שנה, אני אומר לך, שעה אחת שלא עוברת, בלי אירוע של זריקת אבנים חמורה או בקטבים במקום כלשהו בידה בשבוע. אפשר להגדיר את זה ניסיון רצח? קודם כל, על זה כבר יש פסיקה, שגם זריקת אבנים, זה ודאי ככה. והיו גם נרצחו יהודים מפיגועי אבנים. נרצחו יהודים. למה זורקים את האבנים אם לא... לא, לא, זה ברור. לצערי, אבל לא נשמעת אחד בזה. לצערי, אבל כמו שאתה באמת רמזת לזה, זה טרור מושתק, הוא לא מוזכר. כל עוד לא נרצח פה יהודי, לא בא זכרם של הפיגועים האלה באף מהדורת חדשות במדינה, חוץ מערוץ 20. שנייה רגע, ארז, אני יודע שזה בוער בך, אני רק רוצה לשאול אותך. טרור מושתק בסדר, הנה אמרת, ערוץ 20 כנראה לא משתיקים, גם חדשות 04-04, שזה בדם ליבו של עורך האתר והבעלים בועז גולן, שבאמת הביא את זה כאן בתוכנית, והיה מקריא ערב-ערב את כל אותם פיגועי טרור. למה במערכת הפוליטית אין... אולי חבר הכנסת דיכטר קצת איזה בדם ליבו. למה אף אחד לא מדבר על אותם פיגועים? אי אפשר לדעת. אין לי מושג. אין לי מה לענות לך. אין סיבה. זהו. דם יהודים הוא הנוזל הכי זול במזרח התיכון, יכול להיות? בוודאי, בוודאי, בוודאי. ואתה יודע מה, לא נקשר את זה עכשיו למערכת המשפט, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחד. שאלת אותי האם, שאלת את יוסי, האם זה ניסיון רצח? האם זריקת אבנים זה ניסיון רצח? אני ראיתי את הרכב של תמר נזרי ממפונות עמונה יום אחרי שזרקו עליה אבנים. היא חזרה מהים עם הבנות שלה, שלוש בנות ברכב מאחורה, ירדו מספר מחבלים, ואני קורא להם מחבלים, לא נערים, ירדו מספר מחבלים, תקשיב, התקרבו לכביש, ידעו סלעים קטנים, זה לא אבנים גדולות, זה סלעים קטנים על הרכב, אני ראיתי את הרכב עם הסלעים בפנים, אני לא הבנתי איך הם יצאו בחיים, היא אמרה לי שהיא לא הבינה איך הם יצאו בחיים. הרכב, שים לב, total loss. הרכב, אתה מבין שמאבנים, הרכב total loss? אתה מבין את זה? אז זה לא ניסיון רצח? אני בעניין הזה רוצה להגיד להוסיף עוד דבר אחד. זה ניסיון רצח לכל דבר ועניין. חד משמעית, משפט אחד בעניין הזה, גם בקובע שלי כעורך דין, אני רוצה לומר לך... אבל לא קוראים להם זאב שיף, סליחה, והם לא ירו בבדואי. אני רוצה לומר לך... הם סלזור כובדים על יהודים. שמדינת ישראל הייתה צריכה להתייחס לכל אירוע טרור, לא לפי מבחן התוצאה, שרק אם נרצח אז עושים את הבית ועושים עוצר, אלא לפי הניסיון. ניסיון רצח? הורסים את הבתים של כל אלה שזרקו אבנים. תקשיב לי, גם אם לא נרצח. אבל אתה לא יכול את המשפטית לדיקן. רגע, מה עם הנישה פלילית? לא, פלילית זה לא... כנסות, שלילת רישיונות. לא, אין לנו פלילי, כי לגבי האירועים ביהודה ושומרון, אין לנו יכולת... אזרחי ישראל פה, מזרח ירושלים. לא משנה, ודאי, בוא נהי. לא מקדמים. יש לא מעט, אבל אני אומר, לא מספיק. אבל המערכת... מוכר מדי, הרבה יוצאים ללא חלום. יוסי, המערכת המשפטית לא תיתן לנו לא להרוס בתים, ולא לעצור אותם, ולא לשפוט אותם, ולא כלום. למרות שאולי אם הפרישה, אולי נגיד עוד דבר, אם הפרישה צפויה של מני מזוז, אולי יהיה לנו יותר קל עכשיו לחזור ולהרוס את בתי המחבלים. זה פחות שופט אחד, עדיין הרוב מאוד בעיה. לא, לא בעניין הזה של הריסת בתי המחבלים. הוא הוביל את הדעה החדשה, נגד ההלכה, נגד הריסת בתים. בוא נראה מה... בסופו של דבר, בסופו של דבר, העניין הזה של טרור מושתק, כפי שיוסי אמר, הוא עניין שאין כבר איך להגדיר אותו מלבד נגרה, מלבד שעננות של ממשלת ישראל, העומד בראשה כבר 13 שנים, מתמודד עם הסוגיה הזאת בעצלנות יתרה, ועד כה... לא הוא בתור שר ביטחון, ולא אף שר ביטחון אחר שהגיע, אף שר לביטחון פנים שהגיע, שיודע היטב מה קורה במזרח ירושלים, על ידי אזרחי ישראל כמוני, תושבים של אותה עיר, רוגמים ומנסים לרצוח ערב ערב את אזרחי ישראל. אף אחד לא עשה שום דבר. בכל שנות קיום מדינת ישראל, אף אחד לא התמודד עם התופעה הביזיונית הזאת. תתעוררו, כי אנשים נרצחים, ובניהול הסיכונים שלכם זה הדבר הראשון, שצריך לעמוד לנגד עיניכם. דם יהודים אינו הפקר, נקודה.
ארץ צדוק, תודה רבה שהיית איתנו, מודים לך מאוד. יוסי פוקס, תודה רבה גם לך. יוסי לברגמן, תודה גם לך. ולכם, הצופים בבית, שיהיה לכם לילה טוב ושקט.